צא, צא, נצל את הזירה, נצל את כל השטח. טוס ברגליים. הלאה, הלאה, שנה לו כיוונים, טוקו. ישר את היד, שנה כיוון, פעם תבוא משמאל, פעם מימין, הלאה. טוב מאוד, אוזי. זוז, זוז ברגליים, טוקו. אל תברח ממנו, טוקו. בדיוק, יפה, יפה. ולהחליף תפקיד. הלאה, הוא בסדר, להחליף תפקיד, קדימה. הלאה, זוז ברגליים, טוקו, תן מכה כמו שצריך, הלאה. הלאה, תלחיץ אותו אוזי. לא משנה אם הוא טעה בצד, העיקר שישבור כיוונים, הלאה, זוז. זוז, זוז ברגליים, זוז. יפה מאוד, יפה מאוד. יותר חזק, טוקו. סטופ. צא מהפינה, צא מהפינה, זוז, פעם להתחמק שמאל, פעם להתחמק ימין. זוז ברגליים, הלאה. צא, צא מהפינות, צא מהפינות. זוז, זוז, זוז. כן, זוז. תהיה מדויק. זוז ברגליים, זוז ברגליים. זוז ברגליים. הלאה, להתחמק, להתחמק. ולהחליף תפקיד, קדימה, להחליף תפקיד. הלאה, עבודה, טוקו. בזמן, בזמן. אל תשאיר את הידיים, טוקו. פה סיידסטפ עם מכה, אוזי. התחמקת, התחמקת, תן סיידסטפ. כן. זמן.